היי, אני ריי קלאוד, בודי פירסר מקצועי מאז 2012, וברוכים הבאים לפירסינג פליים. היום אני רוצה לדבר איתכם על למה זה בעייתי לעשות חידוש של פירסינג, או באופן כללי להחזיר עגילים שעוד לא סיימו להחלים, והיו צריכים לצאת עקב פציעה, זיהום, או כל בעיה כזאת או אחרת. זה למה, אגב, לא עושים חישוק בהתחלה. בואו תצטרפו אליי היום, תלמדו משהו חדש. לגבי חישוקים בהתחלה, לא משנה אם עשיתם כמה פעמים והיה לכם בסדר, הרמה הזאת היא מאוד לא סבירה לגוף, היא לא מאפשרת החלמה טבעית לאזור. מסיבה פשוטה, המחט היא ישרה. רוב האזורים אנחנו עוברים אותם מנקודה א' לנקודה ב' עם כמה שפחות סטייה מינימלית והחלמה מיטבית לאזור. הגיל אחר כך הוא ישר, בסופו של יום. אנחנו מחפשים עגילים ללא בליטות ויציאות מיקרוסקופיות. צריכים את המוט הישר הזה כדי שיאפשר את ההחלמה לפחות של 2 מילימטר. בנפיחות, ירידה, עלייה וירידה של התנועות הטבעיות שאנחנו עוברים לאורך היום. ובהתאם לטמפרטורות, חום, קור, מזגן, בחוץ, המון דברים משפיעים, אנחנו לא נשארים באותו מצב הסטטי כל הזמן, לכן אנחנו צריכים מרחב תזוזה. חישוק, לא רק שהוא לא מאפשר מרחב תזוזה, הוא גם קצר מדי במרחב הפנימי שלו. מוט יכול להיות מותאם בהתאם לאורך, ואז יש לנו את המרווח תנועה מקדימה ומאחורה. חישוק, המרחב התנועה שלנו, הישר, הוא מאוד מאוד צר, מאוד קטן, אתם לגודל החישוק, אז כדי להגיע בכלל למצב שיכול להכיל את כל למשל טראגוס, זה או לשים חישוק ענק, שזה לא אופציה, כי אז הגיל גם יפעיל לחץ וגם יהיה גדול מדי, או שאנשים הרבה פעמים שמים הגיל קטן מדי, ואז זה יוצר להם בעיות חדשות לגמרי, והם חושבים שזה זיהום, כשהרבה פעמים זה פציעת לחץ, חתכים שנוצרים, והמון בעיות שמחזיקים את כל האזור בעצם מודלק ופצוע, והרבה יותר פתוח לזיהומים. שלל בעיות אחרות. לפעמים לוקח את הזמן ההחלמה, וזה בסדר. השנים האחרונות, הבחירות הראשונות הן מאוד מגוונות, הוא מאוד התפתח לכיוון התכשיטים ואבני חן. טיטניום מלא, בלי סגפגות מוזרות של ניקל בפנים. לעגילים מגיעים מלוטשים כמו שתל רפואי, אז יש לנו חיידקים ולכלוך הרבה פחות מקום להתאפס עליו. מאפשר באמת את ההחלמה הכי טובה והכי בריאה. כל פירסינג חדש היום נעשה עם עגיל טיטניום. בתקווה שעשיתם את העגיל מלא רק חומר נקי ואיכותי ובטיחותי, אלא גם שהעגיל היה בליטוש נורא, בדרג שתל רפואי, ומתאים לכל הדרישות המודרניות לעגילים. העגילים החדשים הם ללא חתכים מיקרוסקופיים שבעצם יכולים לאגור חיידקים, יכולים לאגור הפרשות טבעיות שהגוף מוציא כדי לנסות להבריא. כל עגיל שנעשה הוא פציעה מכוונת בגוף. הסיבה שיש לנו את העגיל בפנים זה כדי שהגוף יוכל לבנות את ההחלמה מסביבו וליצור את התעלה החדשה הזאת מסביב. אנחנו מתנפחים, הגוף מנסה להחלים, להוציא את החפץ הזר, לוקח זמן עד שהוא מתרגל, זה למה אנחנו משתמשים גם בטיטניום, כדי שיהיה כמה שפחות תגובה עם הגוף ולצמצם נזקים, לאפשר החלמה הכי מהירה והכי נוחה. אנחנו רוצים שהצלקת עצמה תהיה מאוד קטנה ולא משהו שיפריע לנו בהמשך. הגילים שלנו נוטים לנדוד קצת יותר ואור יתחיל להיות קצת יותר נפול, כפי שקורה עם כוח המשיכה ועם הגיל. זה ניכר בתנוחים, כי זו רקמת שומן שלא זיקה את עצמה לבד כל כך טוב, וכוח המשיכה לבד עושה כבר עבודה טובה. ובנוסף לזה, אם יש לנו מתכות או עגילים כבדים, עגילים צמודים או עגילים דקים מדי שיש להם גם משקל כמו חישוק בנזם, אז מכל הצעדים שאנחנו עושים זה עושה רעידות מיקרוסקופיות שגורמות לתזוזה קטנה בעגיל, גורמות לתנועה קטנה בכל הגוף שלנו, בגלל שזה חפץ זר לא טבעי שאנחנו נולדנו איתו. זה גורם למיקרו חתכים, וגם הרקמה מתחילה לספוג יותר פנימה את הגיל אם הוא יושב ממש צמוד. כל אחד עם ההרכב התזונתי שלו ומה שהגוף שלו מכיל באותו מצב, אנחנו לא באמת יכולים לעשות עגילים חדשים כשאנחנו לא במצב בריא, וזה כולל גם להחזיק את העגילים שלנו כשאנחנו במצב לא בריא. אם חסר לנו חומרים שיכולים להזין את האור ולאפשר לו החלמה טובה, אז זה ישפיע גם על הגיל בטווח הרחוק. כל הגיל, גם אם יש לנו אותו שנים, חייב להיות מנוקה, חייב שנשים עגילים רק נחותים ונקיים פנימה ולא פשוט מהמגירה, ואנחנו חייבים לשמור עליהם בצורה טובה לאורך כל ההתקיימות שלו. גם אחרי שאנחנו מוציאים, האזור לא יכול להיות פשוט מוזנח. נעשה בו פצע, נעשה בו הליך החלמה, ועכשיו יש לנו חוויה חדשה שאנחנו צריכים
להתמודד בה, או להתמודד איתה, לאורך כל ההליך ההחלמה שלו ולאורך כל החיים שלנו. גם אם הוצאנו הגיל בטבור לתקופה מסוימת, אחרי שהיה לנו אותו הרבה זמן, האזור הוא כבר בריא, הוא יפריש, הוא יעשה את כל ההליכים שלו כמו כל אזור שהוא קצת יותר עדין, יהיה לו יותר אופציה לזיהומים, אז למה אנחנו צריכים לשמור על האזורים האלה לאורך כל השנים לעתיד. חשוב לדעת את זה לפני שעושים כל הגיל, זה לא פשוט עשיתי, הוצאתי, שכחתי. אני מקווה שהצלחתי להביא לכם קצת יותר מידע לגבי זה. תודה רבה למי שהקשיב, תודה רבה כל אחד מכם. אם יש שאלות, אתם מוזמנים לשאול, מוזמנים להגיע להתרשמות אצלנו בסטודיו, בקק"ל 93, מדרחוב באר שבע, העיר העתיקה. היום, מ-12 עד 11, פתוחים גם בשישי וגם במוצ"ש. תעשו סאב, תעשו לייק, ופחות כואב מפירסינג חדש. נראה בווידאו הבא.